רקע. זה הכתר שהיהלום שבכתר של ההבדלה, ואנחנו נמשיך לסלוק ה-26. Not the mere indulgence of thoughts in curiosity by the constant concentration of the intellect or the affirming faculty on the ever pure self is what is called samadna or self-settledness. בוא נפתח את זה. Not the mere indulgence of thoughts in curiosity. זה בעצם פה הוא מסביר שרק להיות פילוסופי על זה או אינטלקטואלי, לדבר על זה כפילוסופיה, לספק את התודעה שהיא נהנית, היא לומדת משהו פילוסופי כמו באוניברסיטה או אז not the mere indulgence of thoughts in curiosity, לא רק indulgence, איך אומרים? To indulge, זה לספק, לא? יכול להיות הסקרנות ואת יכול להיות ואת האינטלקט, זה מה שקראת לזה בורות מודעת. כן, indulgence, INDULGENCE. התפנקות. אז לא רק על ידי התענגות או התמכרות או של המחשבה בהתעניינות, שפה הוא מסביר רק לא על ידי לספק את התודעה שהיא מתעניינת, היא לומדת פילוסופיה ולומדת את על האמת. כן, אז זה לא מספיק, רק but the constant concentration of the intellect or the affirming faculty, זה אומר על ידי ריכוז ממושך של התודעה. ריכוז ממושך יהיה או הבדלה, דוגמה זה יכול להיות כשמחשבה מופיעה, המחשבה הזאת זה לא מי שאני, או מחשבה מופיעה, אני זה שחושב את המחשבה, האם זאת האמת? ואז אם עוד מחשבה מופיעה, דמיון מופיע, זה שמדמיין את המחשבה, האם זאת האמת? זה אני, האם זאת האמת? וכן הלאה. אז זה יכול להיות שיפוטיות זה לא משני, תגובתיות זה לא משני, אז כל מחשבה שמופיעה לאחר מכן לעשות הבדלה, או ריכוז, אני הנני מעבר למחשבה אני, אני עדות תאורה שלא משתנה. כן? אז הוא מדבר constant concentration of the intellect or the affirming faculty, שזה בעצם מה שהוא מדבר הבודי, שהבודי מבדיל, מתרכז וחוקר לתוך טבע עצמי. On the ever pure Brahman self is what is called self-settledness. בעצם גם למקד את תשומת הלב על השקט, על העצמי שלא זז ולא משתנה, זה ריכוז, רק זה לא מנטלי יותר, זה ללא דיבור פנימי, זה להיות מעוגן בשקט, בשלווה. עוד משהו עולה לכם ממה שאתם, מה שפתחנו? אז פה הוא אומר, not the mere indulgence of thought in curiosity, לא על ידי מה? בעצם לא על ידי חקירה אינטלקטואלית. לא על ידי, הוא פה מדבר על להתעניין באמת פילוסופית. לדבר על זה, לדבר על זה,
להקשיב לזה, להתעניין כסקרן. כן, מעניין אותי, אני מסתקרן ללמוד את הנושא הזה. אני מסתקרן לדעת את זה. אין שם את הדחף באמת לדעת האמת. יש סיפורים, אבל זה לא העבודה. נכון, נכון. לא על ידי זה? אלא על ידי ריכוז, constant concentration of the intellect. על ידי ריכוז ממושך של האינטליגנציה היותר גבוהה, שאנחנו עוד פעם דיברנו וחילקנו את זה לתודעה הגבוהה. שהתודעה הגבוהה היא זאת שמבדילה, מתרכזת וחוקרת לטבע של העצמי. כן? בעצם מה שהוא אומר זה לא על ידי הבנה של הדברים, אלא על ידי יישום וקהילה. נכון. שבעצם שתיהם אנחנו יכולים להגיד זה של התודעה, רק מאיפה התודעה ניגשת לזה, זה שני מקומות שונים. אחד, היא לומדת עוד איזה משהו, כמו שהיא יכולה ללמוד ספרות או היסטוריה, היא יכולה גם ללמוד את זה. זה כמו לקבל מתכון, אז אני קראתי את המתכון, אבל לא עשיתי אותו, נכון. אז אין שום דבר. נכון, נכון. כן. אז גם אין את ה... קראתי כי זה עניין אותי, אז יש... פאפאג'י היה משתמש באנלוגיה, אתה נכנס למסעדה ואתה קורא את המניו, רק אתה לא אוכל את האוכל, אז אתה לעולם לא סביר. כן? אז זה הדוגמה. בסדר? נמשיך לסלוקה הבאה, 27. מומוקשה, or yearning for freedom, is the desire to free oneself by realizing one's true nature. From all bondages, from that of egoism to that of the body, bondages superimposed by ignorance. בוא נפתח את זה. Yearning for freedom is the desire to free oneself. אז כאן הוא כבר מסביר מה זה הכמיהה לחופש. זה הרצון לשחרר את עצמך. כן? ואז הוא מסביר מה זה אומר. By realizing one's true nature. בעצם אתה משחרר את עצמך על ידי זה שאתה מתעורר למי שאתה. כי ברגע שתתעורר למי שאתה, אתה תתחיל לעשות הבדלה מה אתה לא. שאתה לא האגו שחושב ומאמין שהוא גוף פיזי. שאתה לא זה שחושב ומאמין שאתה כל מערכת האמונות שלווית, כן? שאתה לא ההרגלים שמניעים את התודעה. אם אתה לא מתעורר למי שאתה, או מודע אפילו למי שאתה, אז הכמיהה להשתחרר ממה שאתה לא, לא תתעורר אולי. כי אתה חושב שמה שאתה זה מי שאתה, כן? מה זה גוף ומחשבה. מי זה מעבר. ברגע שאתה מזוהה עם מה שאתה, ואין לך מודעות בכלל שזה לא מי שאתה, אין לך יכולת לעשות הבדלה על זה. אז הוא אומר, yearning for freedom is the desire to free oneself, הכמיהה לשחרור, זה הרצון לשחרר את עצמך, by realizing one's true nature, על ידי שאתה בעצם מתעורר למי שאתה. From all bondages, בעצם אתה רוצה לשחרר את עצמך מכל הכבלים, from that of egoism, הכבלים של האגו, של האישיות, כן? של הנפרדות, to that of the body, ושל הגוף. Bondages superimposed from by ignorance. אז בעצם הוא אומר, אתה יש לך את הרצון להשתחרר מכל הכבלים של האגו שבעצם מולבש על הגוף כתוצאה מבורות. בעצם האגו חושב ומאמין שהוא גוף פיזי, ואז הוא נצמד לגוף פיזי. רק הוא לעולם לא נצמד לגוף פיזי, הוא נצמד למחשבות, לרעיונות, לאמונות, סביב הגוף הפיזי. כי האגו זה רק מחשבה,
והיא יכולה רק להיצמד לעוד מחשבות על הגוף, לעוד מחשבות על החפצים של העולם, כן? וכל זה מולבש על הגוף כתוצאה מבורות. זה בעצם מה שנקרא הלבשה, אני מלביש תכונות או איכויות על הגוף שלגוף עצמו אין, כן? אז אני מרגיש שמחה, אושר על הגוף, לגוף אין אושר ושמחה. אני מרגיש, מלביש עצב על הגוף, לגוף אין עצב. אני גם מלביש תחושה על הגוף, הגוף הוא חסר תחושה. אני מלביש כאב על הגוף, הגוף הוא חסר, אין כאב בגוף, כאב זה בכלל מחשבה, כן? וכל זה קורה בגלל של בורות, שכחה, זה אומר חושך, כן? חושך, היעדר אור. אני מנסה לחשוב על מה שחוויתי אתמול, שהיה לי מאוד נוח בעצם בחוויה עם הגוף, האם הייתה שם, אם היה שם חוסר הזדהות שגרם לזה? סביר להניח, היה שם נינוחות עם כל מיני מחשבות, כן, שהופיעו או לא הופיעו יותר. כי מה שהיה לא נוחות עם הגוף, זה היו כל מיני מחשבות שהאמן שהן אמיתיות. כשהן לא האמן שהן אמיתיות, אז בעצם היית משוחררת. ואז מאוד נוח. הרי נוח עם הגוף כשאני לא מתנגד לתחושה, או לא מתנגד לאיזה מחשבה שאני לא אוהב. הרי הסבל מתחיל כשאני מתנגד לאיזה מחשבה שמופיעה, שאני לא רוצה. עוד משהו עולה לכם מהסלוקה הזאת? בעצם הוא מסביר מה זה הרצון לחופש. כולם רוצים להיות משוחררים. רק פה הוא אומר, is the desire to free oneself. זה הכמיהה להשתחרר ממה שאתה חושב שאתה. על ידי שאתה מתעורר למי שאתה. כי אם אני לא רוצה, אין לי את הרצון להשתחרר ממה שאני חושב שאני, אני רוצה להשתחרר ואני נאחז במה שאני חושב שאני, באמונות, ברעיונות, במושגים. זה הפוך. ברגע שהרי כולם רוצים להשתחרר. רק פה הוא מסביר מה זה בעצם להשתחרר, זה הרצון להשתחרר מעצמך. מה זה עצמך? ממי שאתה חושב שאתה. כן? על ידי שאתה התעוררת למי שאתה, לעצמך באמת. הרי העצמי זה מי שאתה, למרות שאנחנו ביום יום אומרים, אני מתייחס לעצמי, לכל מערכת האמונות שלי כעצמי. ואז בעצם בלבלתי בין העצמי האמיתי ומי שאני חושב שאני זה עצמי, שזה מערכת של אמונות, רעיונות, מושגים, דעות, תגובתיות. אני קורא זה עצמי, כן? אז זה הרצון הזה, זה בעצם כשהוא מתעורר, זה הוא פה מצביע על תהליך של רצון להבדיל, לשלול, מה אני לא, לנקות, להתיר. כן? זה הרצון לשחרור. כי בעצם אנחנו, המחשבה שלנו היא שהוא יוכל להשתחרר עם כל המערכת אמונות ועם... שהוא יוכל להשתחרר עם כל הדברים האלה, ובעצם הוא מצביע שזה להשתחרר מהדברים האלה, ולא... נכון. כי מה האגו אומר? אני אהיה משוחרר אם יהיה לי יותר כסף. אני אהיה משוחרר אם אני אוכל לנסוע ליותר מקומות בעולם. אני אהיה משוחרר אם אני אהיה יותר חזק ובריא. אני אהיה יותר משוחרר אם יהיה לי יותר שליטה על אנשים או דברים. בעצם, מה האגו אומר? אני אהיה משוחרר אם יהיה לי יותר... ופה הוא מדבר הרצון להשתחרר זה בעצם לשחרר.
להסיר, להתיר, לוותר. אפילו מה שאני מזהה זה שהאגו רוצה להשתחרר בלי לוותר על האמונות שלו. לא רק אם להשיג עוד, אלא בלי לוותר על האמונות שלו. עם האמונות שיש לי אני אשתחרר. מה הוא רוצה? הוא רוצה, אני רוצה לאחוז ולהשתחרר. כן. בגלל זה, בהבדלה, הצבעתי את זה בהתחלה באופן עקיף, רק אולי לא שמתם לב, השתמשתי בשלי. זה שחושב שזה שלו, זה לא מי שאני. רק הקשבתי והתודה המשיכה להשתמש בה. המחשבות שלי, הרגשות שלי, זה לא מי שאני. אז בעצם מה ראיתי? היא קודם מנחסת, אחרי זה היא אומרת, זה לא אני. בוא ישר תעשו הבדלה. המחשבה זה לא אני, והגוף זה לא אני, והרגשות זה לא אני. לא לנחס ואחרי זה... למרות שגם שלי ואני הם נפרדים. כי משהו שלי זה הוכחה שזה לא אני הרי. נכון? רק אם נראה במנגנון, שלי זה אלא אני, זה רק הערכה, extension. כן, זה כמו מקל של... הרי באומנות לחימה, האומן לומד להשתמש בגוף, כן? או לא משנה, אפילו בריקוד. אחרי זה, הוא לוקח מקל, והוא לומד שהמקל יהיה מסונכן אחד עם הגוף. אז המקל נהפך להיות הערכה של הגוף. רקדנית אותו דבר. אם היא תיקח סרט, אחרי שהיא למדה להזיז את הגוף, עכשיו היא לומדת להשתמש בסרט כהערכה של הגוף, נכון? שהיא תזיז אותו בצורה מסוימת. שלי זה הערכה של האני. הוא כמו מערוך, כן? הוא נהפך להיות extension. אז זה אומר, כשאני אומר, הבית שלי זה חלק ממני, נכון? או... אני אעשה את זה יותר קרוב. הגוף שלי, זה אומר, אני הגוף, והוא שלי, זה חלק מהאני. נכון? כי אם למישהו יש אמונה, והאמונה היא לא שלי, אז זה לא חלק ממני. רק כשאני מאמץ את האמונה והיא נהפכת להיות שלי, אז אני מאמין. אני המאמין הוא בתוך השלי, כן? אז שלי תמיד זה הערכה לאני, זה אומר ככל שיש לי יותר דברים שהם שלי, האני יותר גדול נראה. כן? זה אנשים מתעוררים שהם מאבדים את כל הנשמות בחוץ. נכון, נכון. ככל שהם חשים שיש להם הם פחות הדברים שלהם, הם מאבדים משהו בתחושת האני. משהו מתערער. נכון. לכן... ברגע שנניח יש לי איזה משהו שהוא שלי, שהוא יקר לליבי, ויש לחבר שלי אותו דבר שהוא שלו והוא יקר לליבו. אם הוא מאבד את שלו, אני אומר בוא נעשה עבודה, הכל בסדר, אל תתרגש, אל תיקח את זה רגשי. רק הוא מרגיש שמשהו מעצמו נאבד לו, משהו מהאני. עכשיו פתאום שזה נאבד לי, או אני מאבד את זה, אני מרגיש שמשהו איבדתי מעצמי, כי זה יקר ללבי, כי זה שלי. כן? אז עוד פעם, השלי הוא נראה זהה לאני, והמחשבה אני נראית זהה למי שאני באמת. כן? זה באמת, זה מה שנקרא הזדהות, יושב על השורש של זהות, זהה. כן? אותו דבר. נראה אותו דבר. לכן, לשים לב על השלי, אל תוסיפו אותו בכלל. תתחילו להבדיל אותו. אוקיי, זה לא שלי. זה זה. זה זה. זה זה. זה חפץ בפני עצמו. האוטו, אוטו. אל תגידו האוטו שלי. תייחסו אליו כאוטו, כי הוא רגע שלכם, ומחרתם אותו של מישהו אחר. עזבו אותו שלי, אמא שלי, תגידו זה אוטו. פחות להכניס את זה, יותר קל לעשות הבדלה. כן. שלי זה דבוק. כן, עד שעושים ההבדלה. אוקיי, זה בית. זה בית. תייחסו אליו.
זה חפץ, זה חפץ. זה מחשבה, זה מחשבה. תגובה, תגובה, לא תגובה שלכם אפילו. התודעה היא בתגובה. זה לא אתם. כן? התודעה שופטת. זה לא אתם. כן? זה יוצר לפתוח את המרווח. נמשיך לסלוק ה-28. Even though torpid or mediocre this yearning for freedom, through the grace of the Guru may bear fruit being developed by means of vairagya, renunciation, calmness and so on. אז פה הוא מתחיל בסלוקה הקודמת הוא דיבר על הכמיהה לשחרור. ואז פה הוא אומר, even though torpid or mediocre this yearning, אם הכמיהה הזאת לשחרור חלשה או היא עצלה, כן? אם היא torpid, lazy, אני חושב torpid זה חלשה. מדיוקר היא לא חזקה. אותה כמיהה לשחרור through the grace of the guru, על ידי החסד של אותו גורו, החסד, אותו חסד בעצם יבנה את החסד בתו אצל may bear fruit being developed, הוא יבנה אצל האחר. זה אומר ייתן השראה. כן, מה זה ייבנה? ייתן השראה. אם אני רוצה ללמוד משהו אצלי זה התחלה, אני רוצה ללמוד רק אין לי את הכמיהה, פתאום אני פוגש מישהו שלמד את זה וזה נותן לי השראה, פתאום אני אומר גם אני רוצה את זה, אני רוצה, פתאום זה מתחיל להיבנות אצלי. פה אותו דבר זה יכול להיות פנימה, כשאני רוצה להשתחרר, עכשיו אני רוצה להשתחרר, רק זה חלש. פתאום אני פוגש איזה אדם, אני פוגש איזה משהו שמהדהד לי, ואני אומר, וואו, את זה אני רוצה, ככה אני רוצה לחיות, ככה אני רוצה לחוות, זה בונה בתוכי את אותה כמיהה. כן? ואז הוא ממשיך, הוא לא עוצר שם, כי הוא לא בונה את זה רק על משהו חיצוני, הוא פה ממשיך by means of renunciation. זה אומר זה ייבנה גם ככל שבעצם, בוא נראה מה renunciation, עברנו על זה כבר, הוא הסביר מה זה renunciation. Renunciation is the desire to give up all transitory enjoyment. זה אומר אותה כמיהה תיבנה כשיהיה הרצון לוותר על הנאות שהן חולפות. זה אומר הרצון להיות בתגובתיות, נכון? כי כשיש הנאה ואני רוצה עוד ממנה אני בתגובה, ואז אני נצמד לרצון. כשיש כאב אני לא רוצה ממנה, אני בתגובה. ברגע שיהיה בי הרצון לוותר על התגובתיות, כי אני אראה את הפגמים של זה, כי ברנונסיישן הוא אומר, ברגע, by having already known their defects, אחרי שאני רואה את הפגמים, שאני נצמד לתגובתיות, שאני נצמד לזה, אני בעצם חווה סבל. כשאני אראה את הפגם הזה, יהיה לי הרצון לוותר על להמשיך להיצמד, כי אני רואה שזה יוצר לי סבל, אני משמר את הסבל, נכון? נחזור לסלוקה הזאת. בסלוקה הזאת אומר, אם יש עצלות וחלש הכמיהה להשתחרר, כן? אותו חסד של אדם או של גורו או של ידע, כי גורו זה גם עיקרון, ידע, שמשתף עיקרון לתודעה להשתחרר. אותה כמיהה בעצם תיבנה והיא תיבנה עוד על ידי הרצון לוותר.
הרצון לוותר יהיה כתוצאה מלראות את הפגם של זה. אז הרצון לוותר מהצמדות של עם ההזדהות, הרצון לוותר על התגובתיות, הרצון לוותר על להזין את השיפוטיות, הרצון לוותר על להיות צודק, הרצון לוותר על להיות בשליטה, הרצון לוותר על להמשיך להיות במלחמה, כן? אותו רצון בעצם יבנה את הכמיהה לשחרור. ועוד דבר שהוא אמר, אז זה יהיה, יבנה את הכמיהה לשחרור, וקמנס, תודעה בהירה בעצם, היא גם תבנה את הכמיהה לשחרור, כי ככל שהיא תהיה יותר בהירה, יהיה לה יותר חוויה של העצמי, ואז היא תחווה, יהיה לתודעה את הידיעה, החוויה של עצמי היא הממשית. כשאני מגן על רעיון דמיוני, אני סובל. כשאני נאחז במשהו דמיוני, אני משמר פחד. כי אם אני נאחז בו, אני מפחד שאני לא אשיג אותו, ואם אני נאחז בו, אני מפחד שאני אאבד אותו. ואז אני רואה שפחד זה לא דבר טבעי. להיות בקונפליקט זה לא דבר טבעי. להיות בדיסרמוניה זה לא דבר טבעי. לסבך את העניינים זה לא דבר טבעי. כי המצב הטבעי זה לחוות הרמוניה, שלווה, רוגע. כן, חופש. בעצם רוגע זה גם כתוצאה מהיה שלנו. נכון. כי אם נחזור, הוא אמר קמנס. קמנס. הוא מסביר מה זה קמנס. בואו נחזור לסלוקה שהוא הסביר קמנס. Calmness is the resting of the mind steadfastly on its goal, namely the self. זה אומר שהתודעה מעוגנת בשקט, זה calmness. התודעה שוקעת, שקטה, היא לא בתגובה. כן? After having detached itself from manifold sense object. אחרי שהיא בעצם הפסיקה להיצמד, להיות בתגובה לרשמים שנכנסים דרך חמשת החושים. מה זה אומר? מישהו אומר לי משהו, אני לא אוהב את זה. אני בתגובה. מישהו אומר לי משהו, ואני ללא תגובה. זה אומר, אני לא נצמד לפרשנות שנתפסה, או למחשבות שתפסו את זה. כן? כי בעצם ראיתי את הפגמים שבזה. אני לא ממשיך להזין בזה, את זה. ועוד דבר אני רואה. אני רואה שמה שמישהו אחר אומר, זה המחשבה, זה ההקרנה שלו. הוא משליך את זה עליי. אם אני לא מאמין למחשבות האלה, אז אני לא בתגובה לזה. אם אני עדיין מאמין לזה, אני אהיה בתגובה לזה. דוגמה שאמרתי, זה כמו, מישהו יגיד לי, אתה מכוער. אם אני מאמין לזה בתוכי, איפשהו אני חושב שאני מכוער, או בהתנהגות, או בצורה, אז אני אהיה בתגובה לזה. רק אם מישהו יגיד לי, אתה בגובה 4 מטר, אני אהיה בתגובה לזה? למה? אני לא מאמין שאני בגובה 4 מטר. זה מוכיח שרק אני אהיה בתגובה, כי עדיין אני מאמין לאיזה מחשבה בתוכי. אז כשאני בתגובה, ואני מאמין לאיזה מחשבה בתוכי, זה אומר, זה נותן לי את ההזדמנות לעשות עבודה ולבדוק את זה ביני לבין עצמי. כן? אז עוד פעם, זה מנוף שמאפשר. אם אני מבין את זה. והעבודה אתה מתכוון זה לחפור את האמונה, לעשות חברה לאמונה. כן, לבדוק אם האמונה הזאת היא אמיתית. איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת? מי אני בכלל אהיה ללא המחשבה הזאת? זה דוגמה. יש אמונות שהן כל כך מושרשות ומוטבעות, שאני שואלת את עצמי, אם החקירה לבד תשחרר אותן, זה כבר חלק מ...
אם את שואלת אם החקירה תשחרר אותה, את לא עושה חקירה. רגע, רגע, תבינו את המלכוד הזה. כשהתודעה שואלת, רגע, החקירה תשחרר אותי? אז היא אומרת, אם היא תגיד כן, היא תתחיל לחקור. אם היא תגיד לא, או אני לא בטוחה, היא תעזוב את החקירה. ואז היא נתנה תשובה בלי לעבור תהליך, והיא הגיעה למסקנה. לא, זה תחושת השחרור, כשעושים חקירה היא כל כך טובה, כל כך משחררת באמת, שרק רוצים לעשות חקירה כשעושים חקירה. גם נניח התחושה היא לא משחררת, רק אני חוקר לשם החקירה, ואז יש פעולה פנימית, ועוד פעם גם אם נלך לסלוק הקודמת, הוא דיבר על constant concentration. זה אומר התודעה... בריכוז פנימי. כן, נדרש ממנה להיות בריכוז. בין אם התוצאה תהיה שחרור או לא, זה לא העסק שלה, כי היא כבר מבינה מה נדרש. מה נדרש? ריכוז. אז ככל שנרכז אותה, מה התוצאה תהיה? לא העסק שלנו. גם לפעמים חוקרים האמונה ולא חוברים שחרור סביב האמונה הזאת, רק זה עובד בעוד איזה רובד שאני לא יודע וזה משחרר משהו אחר. ככל שזה ישחרר, זה כמו, הרי זה קלפים דמיוניים, משהו, ככל שהקלפים האלה ייפלו, כל המערכת תיפול, כי היא דמיונית מלכתחילה. אז נחזור, בגלל שבסלוק ה-27 הוא דיבר על הכמיהה לשחרור, הוא ממשיך לסלוק ה-28 ואומר, גם אם הכמיהה שלך חלשה, גם אם הכמיהה שלך עצלה, יש כמה דברים שיבנו את הכמיהה. תבין את זה. אז אדם שהוא, יש לו תובנה, והוא מבין, אוקיי, הכמיהה אצלי עוד חלשה, מה יבנה את הכמיהה הזה להיות במחיצה מישהו שייתן השראה, ידע שייתן השראה, ואז ויתור כתוצאה שאני אראה את הפגמים, כן? ברגע שאני אראה את הפגמים, שאני נצמד למחשבות, זה גורם לי סבל, אז יהיה לי רצון להפסיק להיצמד, זה אומר אני אחקור, אני אסב את תשומת הלב, ושהתודעה תהיה בהירה. הידע זה תודעה בהירה. למי שאין תודעה בהירה, הוא לא יכול להכיל את הידע. הוא יותר מדי כאב והוא בתגובה. אם הוא יישאר ליד הידע, הידע יחלחל ויגרום לתודעה אצלו להיות בהירה, כי זה תודעה בהירה. כן? אז הוא מדבר גם על זה. גם ויתור, אז אם נראה על שלושה דברים שיבנו את הכמיהה, זה בעצם משהו שייתן השראה, כן? ויתור ותודעה שהיא יותר שקטה ובהירה. לכן אנחנו יכולים לראות שגם אם הוא מעלה בוויבקה, הוא מעלה סוגיה, הוא יש בעיה גם, הוא רואה מצב שיותר חלש, והוא ייתן מה יתמוך בדבר הזה, שזה יבנה את התודעה ויבנה בה את הדחף אז להשתחרר. כי אם לא יהיה לה דחף אז להשתחרר, הספק יסיט אותה. היא תברח, היא תעזוב את זה לתוך החלום ו... ביי ביי, גמרנו. היא נאבדת שם. אז אנחנו יכולים לעצור בסלוקה הזאת.